היא לא תעבור. למה? התאמתי אותה כל הלילה, אבל משום מה זה לא התחיל. אוקיי, שלום. שלום מצלמה. שלום מצלמה, שלום לכולם, אנחנו על אופניים בדרכנו להתמודד עם הלא נודע. טוב, אחר כך, עכשיו אין מה לצלם כל כך. שלום לבלום. ספרי לנו איפה אנחנו. אנחנו במקום שבו כל המשחקים שעכשיו אתם מכירים התחילו. כן. וואי, איזה יפה. Oh, it's obviously said you can enjoy the carnival in its full beauty. Yeah. Right before your eyes, ladies and Ride the gentlemen. merry-go-round, ride the carousel. Ride, ride, ride. Buckman! Wow! Buckman! יש שם פסנתרים שמנגנים בעצמם. הנה, פסנתר שמנגן בעצמו. זה כזה כמה אני אוהב אותך. Test your love. Music box. וואו. הנה, משחקי מחשב עתידניים. עם אקדח. תבדוק את הכוחך. כן, הוא הזה בהורדות, זה אני אוהב. Go for it, יאללה, בוא נעשה הרדות איתו. יאללה, אני ועכשיו, במחזה המדהים, גל נגד הדבר הזה, מפלסטיק. והוא דוחף. ועכשיו, ניסיון שני עם ההאביווייט, הוא ניצח פעם אחת, בוא נראה אם הוא יכול לעשות את זה שוב. עכשיו נתקע לו. אוקיי, מוכנים לנסיעה? לא. אני רוצה לראות את זה, אני בשוק. זה קשוחיות. זה פרצוף של קשוחיות. כן. צריכים לתפוס אותם עם פלאג. הנה, רסיברית. נלכה את הדגל. חבל לך על הזמן. הקווטרבק התחיל לרוץ. זאת העלייה שלא נראית מפה כל כך קשה, אבל היא קשה, ואז מגיעים לכאן וזה הנוף. הנה כל סן פרנסיסקו. הנה הביי, ושם ממול זה בית הסוהר אלקטרז. ויש כל מיני פריז שלוקחים לשם. מה, אני מצלם כאילו את בנוף, מה אני אעשה? למה לא? הנה יובל,
שותפיי לדרך, ומפה אני תכף אצלם את הנוף מהגולדן גייט ברידג'. הנה אני מצלם. זה הגשר. זה הגשר. אנחנו הולכים לנסוע את כל הגשר עד לצד השני. עד שם למטה. שם העיר ממול זה ססריטו. שם אנחנו הולכים להגיע. עוד עלייה אחת. ואנחנו שמה פה למטה? אנחנו לא לשם, אחרי הדבר הזה, לא לפה, יש אותו יותר יפה. אחרי הסיבוב, אתה רואה את הסיבוב שם של האוטובוס? כן. מאחורי ההר כאילו? איפה באנו? כן, כן, אנחנו... ממש כל זה נסענו. מהגשר הזה נסענו את כל החלק הזה ואת כל... הבניינים הארוכים שם, שמעתי את הביוטי שם, זה היה... כן, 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 והנה המרינה ואיפה שהם שחקו. כל זה נסענו. סחדן עלינו. עמוד. כל זה נסענו. ותראו איזה מדהים האבנים פה. משמע אותי להצביע ולראות אבא. כן. וואו. יאללה. איזה ירידה מגניבה זאת הייתה. כל זה באופניים. ערב, אנחנו חוזרים. Thank you very much. You're very welcome. זה הגולדן גייט ברידג'. זה סן פרנסיסקו בלילה. לא יודע מה רואים, אבל יאללה. לא, רגע. אני רוצה לצלם את ה... לא, זה בעצם הגולדן גייט. הוא היה ביי ברידג'. כל זה נסענו באופניים. כל זה. עכשיו אנחנו על פרי. אין כמו פרי. אין כזה מצלמה פה? או אור כזה? לא, אין. ויובל, לא רואים כלום. שם זה ליב, שם יש עוד.